הלוחם אלאור עזריה יגיש מחר בבוקר תלונה למשטרה בחשד להסתה לרצח נגדו. ביממה האחרונה מופצת תמונה ברשתות החברתיות המסיתה לרצח. כתבנו הצבאי נועם אמיר, אתה מפרסם זאת לראשונה. כן, כשרואים את אלאור עזריה במדים ואקדח צמוד לרקתו בתמונה שמתפרסמת ברשתות החברתיות, תחת פוסטים כמו שיבדוק טוב את היעד שלו לחופשה של אחרי הצבא, אי אפשר להסיק מזה שום דבר אחר. זאת הסתה לרצח, ואין ספק שהאירוע הזה הוא אירוע חמור מאוד. גם משפחת עזריה היום מציינת את מותו של הסבא, ולכן הם לא הלכו להגיש תלונה היום, אבל הם מתכוונים מחר בבוקר, גם האבא צ'רלי וגם אלאור עצמו, להגיש תלונה במשטרה. אני משוחח הערב עם האבא שמספר לי שזו תהיה מחר התלונה ה-14. 13 תלונות הוגשו בעבר על אירועים דומים, כולל איומים ישירים של חמאס על המשפחה, וכל התלונות הללו נסגרו כתוצאה ממה שהמשטרה מגדירה חוסר עניין לציבור. אלו תלונות שהתחילו כבר במרץ 2016. המשפחה זועמים שהם לא מקבלים לא פתרון ולא מענה, והתמונות הללו ממשיכות להיות מופצות ברשת. הם אומרים, אלאור שילם את חובו למדינה, שילם את חובו לחברה, תעזבו אותו במנוחה. רק בסוף השבוע האחרון הוא יצא לחופשה הראשונה אמיתית עם בני משפחתו באילת, והמשפחה פשוט קוראת לאנשים ברשת, כן. תניחו לנו לנפשם. תודה נועם.